טוב, שלום לכולם, בואו נתחיל. שומעים אותי? טוב. היום אני רוצה להמשיך לפתור דוגמאות בעבודה ואנרגיה. אני אפתור בהתחלה שתי דוגמאות בסגנון הדוגמאות שעשינו מקודם. בעיות שונות כמובן, ואני רוצה להתחיל אחרי זה לדבר על תנועה בשדה של כוח מרכזי. כי מה שמאפיין כוח מרכזי זה שהוא כוח משמר, אני אראה את זה גם למה הוא משמר. ונפתור שאלה מהסוג הזה. זה כשיש לי כוח מרכזי כמו כוח המשיכה של כדור הארץ, ותנועת גוף בהשפעת שדה כזה. או למשל, גוף שהוא קשור לקפיץ. האם זה כוח מרכזי? הקפיץ כל הזמן הוא ימשוך או ידחוף את הגוף לאיזה כיוון? כל הזמן כיוון נקודה אחת. התנועה היא מחזורית, וכל הזמן זה חוזר לאותה נקודה שזה הנקודת שיווי משקל באמצע. אז החלקיק הוא בעצם כלוא בתוך איזשהו מחסום פוטנציאל, שהוא לא יכול לעבור, כי הוא קשור לקפיץ. מה שאני אומר כאן, שאם הגוף מתנודד בין הנקודה מינוס A עד A, מינוס 5 מטר עד 5 מטר, זה סך כל האנרגיה שיש לו, אז הוא לא יכול להיות פתאום שהוא מופיע בנקודה X שווה 6 למשל. למה? כי אין לו מספיק אנרגיה להגיע לשם. אז החלקיק הוא מוגבל בתנועתו, בתחום מסוים במרחב. אוקיי? אני רוצה לדבר על הסוג הזה של השאלות, אבל אני אתעניין בבעיה שהיא יותר כללית, של שדה מרכזי שהוא תלוי ב-R, ברדיוס, זה תלוי כמובן, זה מופיע בבעיות שהן תלת ממדיות, כמו כדור הארץ, האם הבעיה היא חד-ממדית או דו-ממדית? לא, היא תלת-ממדית. למה? כי הוא מושך את כל הגופים מסביב, במרחב התלת-ממדי מסביב, הוא מושך את הכל אל איזה נקודה? לכיוון המרכז, נכון? אז זה בעיה תלת-ממדית. אמנם אני אומר, זה רק משתנה אחד שזה R, זה לא X, Y ו-Z, אבל ה-R עצמו זה שורש של X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z בריבוע. כי זה מרחק בין שתי נקודות, המרכז והחלקיק. אוקיי? טוב, זה הפרק האחרון בעבודה ואנרגיה שנעשה, ואחרי זה נעבור לנושא הבא, שזה תנע קווי ומתקף ומרכז המסה. אוקיי? אז בואו נתחיל איך שהבטחתי, אני עושה שתי דוגמאות. דוגמה בעבודה ואנרגיה. אני רושם את זה ככה, כי אני מתחיל שיעור חדש עכשיו ו... שתזכרו איפה אנחנו עומדים, מה אנחנו עושים, כן? זה לא סתם דוגמה. דוגמה בעבודה ואנרגיה. טוב, אז יש לנו כוח פועל על גוף נקודתי שמסתו M שווה 3 קילוגרם באופן שמיקום הגוף בתלות בזמן נתון על ידי, נותנים לי פה פונקציה x של t, וזה שווה ל-3t מינוס 4t בריבוע ועוד t בשלישית. אנחנו לא ראינו בעיה כזו בעבר, בעבודה ואנרגיה או בנושא שעשינו לפני זה גם, שנותנים לי את ה-x של t, ומכאן אני רוצה לקבל כוח, אנרגיה. תמיד אני מקבל את הכוחות, ומזה אני גוזר את הכל, נכון? כאן אומרים לי מהו המיקום של החלקי כפונקציה של הזמן. לא אמרו משהו על הכוח, אוקיי? טוב, שואלים אותי, שואלים אתכם בעצם, חשבו את העבודה המתבצעת על הגוף, מי מבצע את העבודה? הכוח, נכון? על ידי הכוח בין T1 שווה 0 שניות ל-T2 4 שניות. אוקיי? אז השאלה היא לחשב עבודה. אמרו לי שיש כוח, לא אמרו לי מהו הכוח, אבל אמרו שהחלקיק נע לפי המסלול הזה.
במילים אחרות, תגידו לי מהו הרגע T שאתם רוצים לבדוק את המצב של החלקיק, אני אציב אותו כאן ואני אקבל את ה-X של T. T שווה 0, אני מקבל X שווה 0. T שווה 1, אני מציב, מקבל, אוקיי? אז אני רוצה להגיד לכם משהו, שברגע שיש לי X של T, או המיקום של החלקיק כפונקציה של הזמן, יש לי את הכל. בדרך כלל שואפים למצוא את ה-X של T הזה, כשיש F נתון, או נתון אחר. פה עושים ההפך, נותנים את ה-X של T, ורוצים מכאן לקבל את העבודה הנעשית על הגוף, בפרק הזמן בין 0 ל-4. טוב, הצעות. אני גוזר את X פעמיים, מה אני מקבל? אוקיי, יפה. רגע, לאט לאט, אחד אחד. אתה אומר לי, תמצא את A מכאן, את זה אני אהבתי, אני כופל ב-M. אוקיי, אז זה נותן את הכוח. שואלים על מה? על עבודה. אוקיי. יפה, מצוין. זה נכון, אבל ארוך. אבל נכון. עוד הצעה. קשונה כמובן. כן. לא נתון עם הכוח משמר, סליחה, לא נתון עם הכוח משמר או לא. דלתא אי קיי. הסוף מינוס התחלה. מצוין. יפה מאוד. כן. זו הדרך השנייה והיא קצרה מאוד. אז משהו אומר, תזכיר את השם שלך, אל תזכיר, אני פשוט לא יודע, תגיד לי. ליאור. ליאור, אוקיי, נעים מאוד. אז ליאור אומר, אם אני גוזר את X של T בזמן, אני מקבל V של T, נכון? ועבודה, עבודה של כל הכוחות שיש בבעיה, היא שווה לשינוי באנרגיה הקינטית, נכון? אם אני מקבל את ה-V מכאן, אז אני קיבלתי את האנרגיה הקינטית, כי זה חצי MV בריבוע. אז הפתרון הזה הוא לוקח 2-3 שורות. עכשיו, הפתרון השני הוא גם נכון מאוד, וזה נותן אותה תשובה, ואני מתכוון לעשות את שני הפתרונות. זה לגזור את זה פעם אחת, מקבל V, אני גוזר עוד פעם, מקבל את A, כופל ב-M, מקבל כוח. אינטגרל של FDX זה עבודה. אוקיי? טוב, בואו נפתור את השאלה. אני פותר כאן. פתרון. אז דרך מספר 1, אני אומר, טוב, זה הפתרון של ליאור, W1. אוקיי? עבודה בדרך הראשונה. שזה דלתא EK. איך קוראים למשפט הזה או למשוואה הזו? משפט עבודה אנרגיה. אוקיי? אז זה שווה לחצי MV2 בריבוע מינוס חצי MV1 בריבוע. M יש לנו אותו. עכשיו צריך לקבל את V. V שווה, למה V שווה? x דוט, נכון? שזה dx ל-dt. אם אני גוזר את x, אני מקבל 3 מינוס 8t ועוד 3t בריבוע. אוקיי? אז מכאן זה פסיק, כן? v1 שווה ל-3 מינוס מה? 0 ועוד 0, שזה 3 מטר לשנייה. מסכימים? זו המהירות הראשונה. V2 זה 3 מינוס 8 כפול, מה הרגע השני? 4, זה 8 כפול 4, ועוד 3 כפול 4 בריבוע. אוקיי? זה 48, מינוס 32 זה 16, זה 19. אוקיי? בוא נבדוק אם אני עושה נכון. מה זה? V1? אוקיי. נשתמש בטוש אחר עכשיו. אני מסכים שמרחוק לא רואים טוב את הצבע הזה. מנסה שחור. טוב, בואו נציב. W, טוב, זה יותר גרוע. זה שווה לחצי כפול 3, כפול V2, שזה 19 בריבוע, מינוס חצי כפול 3, כפול המהירות שהייתה בהתחלה שהיא 0, נכון? אני עושה נכון? לא. המהירות הייתה 3, וזה 3 בריבוע. אוקיי? זהו. אני אמרתי 2-3 שורות, אז 2 שורה שלישית. זה יותר, אבל אני חייב
לקיים את ההבטחות... מה זה? כן, בדיוק. אז זה שווה ל-528, זה דגם של BMW דרך אגב. 528 ג'אול. טוב, זו הדרך הראשונה. האם יש לכם שאלות? אם לא, אז נעבור לדרך השנייה. אני עושה את זה בעוד דרך פשוט שתלמדו עוד פתרון, כן? ולא סתם. דרך שתיים. וזה הפתרון של, תזכיר לי. תו. תו? תו וו? זהו. טוב. נעים מאוד. אז הדרך השנייה היא לעשות W אינטגרל של f.dr. עכשיו תגידו לי בבקשה, האינטגרל הזה מכפלה סקלרית וזה נראה מורכב. למה הוא מצטמצם אחרי שאני מציב? זוהי בעיה שהיא חד ממדית. אוקיי, למה? כי אמרו לי, כל המיקום של הגוף הוא בעצם נתון על ידי x של t, ny של t ו-n z של t. אוקיי? אז כאן אני עושה אינטגרל של f dx. מה עם הזווית? 0. אוקיי? קוסינוס 0, 1. טוב, בינתיים אני משאיר את זה ככה. לשים לב שזה האינטגרל כאן לפי המשתנה x, לכן זה מחייב אותי להציב גבולות שהן גבולות של, או קואורדינטות של מיקום. זה לא מהות ולא זמן. אבל בשאלה אין לי מיקום. מה אמרו לי בשאלה? מה נתון? זמן. T1 ו-T2. אתם יכולים להעביר את זה לזמן, איך? אם אני מציב במקום dx, מה? v כפול dt. למה? טוב, בואו נעשה את זה כאן. כאן אני אומר ש-v שווה dx ל-dt, לכן dx זה vdt, לכן זה אינטגרל של fvdt. אם אתם זוכרים, כשעשינו את ההספק, למדנו על הספק, אני עשיתי משהו דומה. טוב, אז מה שחסר לי עכשיו זה לחשב את ה-f. לשים לב ש-v יש לכם אותו. איפה ה-v? הוא נמצא כאן. חישבנו את v. כן. נכון, נכון, גם אפשר. אבל אז צריכה f של x. זו הבעיה. כאן יש לי f בשאלה f של t. לכן זה מחייב אותי לעבוד עם משתנה בלתי תלוי שהוא t. אוקיי? אז זה שווה m, או אינטגרל של m כפול. מה אני מציב במקום f? m a, נכון? כן? ומה זה a? a זה הנגזרת של v. מה הנגזרת של v? זה מינוס 8 ועוד מה? ועוד 6t. כפול מה? כפול v dt. ומה זה v? v זה מה שמצאנו כאן. אז זה כפול 3 מינוס 8t ועוד 3t בריבוע. עכשיו כל זה dt. למה אני אמרתי ארוך? זה בגלל האינטגרל הזה. כי יש פה שני איברים ופה שלושה איברים צריך להכפיל, שישה איברים בסך הכל לעשות אינטגרל. לא שזה מפחיד, אבל זה יותר ארוך ממה שעשינו מקודם כאן. אוקיי? אז כן. כן, בטח. אני התחלתי מכאן, אני עושה לפי ההגדרה של עבודה. יש לי פה FDR. DR זה דרך, דיפרנציאל של דרך. זה מצטמצם ל-DX כי הבעיה היא חד-ממדית. אוקיי? עכשיו, פה ה-DX הוא שווה ל-VDT, לפי הגדרת המהירות. V זה DX חלקי DT. אז DX זה V כפול DT, אוקיי? זה דיפרנציאל של X. עכשיו, אני מציב במקום F, אוקיי, אולי אני אוסיף כאן, ש-F שווה M כפול A. ו-A זה V דוט, הנגזרת של המהירות. המהירות מופיעה כאן, גזרתי אותה בזמן, קיבלתי את זה. וכל זה V, כמו כאן, DT. עכשיו, מציבים במקום M, מה מציבים במקום M? 3, אז פה זה 3. והגבולות הם 0.4. אוקיי? אז זה אינטגרל של פולינום בסוף, והתשובה היא צריכה להיות מה? לא שצריכה להיות, אני חישבתי את זה, כן? אתם גם מוזמנים לבדוק, זה יוצא כך. כן. שורה אחרונה זו. אני פשוט הצפתי כאן. במקום F
הצפתי M כפול A. זה M וזה A. מאיפה קיבלתי A? גזבתי את V. נכון? עכשיו, פה יש V, אז לקחתי את ה-V, פה, זה DT. אני עושה את החישוב, אני מקבל את התשובה. נכון. נכון, כי אינטגרל אפשר לעשות על כל דבר. סקלר, וקטור. אוקיי, יש שאלות? אז אני אמשיך לדוגמה השנייה שלי. הדוגמה השנייה היא יותר יפה. דוגמה, אני קורא לדוגמה הזו ככה, גוף על משטח, טוב זה לא משטח בדיוק אבל לא חשוב, או זה כן משטח, אני קורא לו חצי כדורי, זה חצי כדור. אני מביא כדור, חותך אותו לשני חלקים, אוקיי? אז, ושמים גוף על המשטח הזה. אם אני שם כדור, זה מסבך את הבעיה, כי הוא גם מתחיל להתגלגל. יש בעיות כאלו, בסוף הקורס אבל. כרגע אני לוקח גוף נקודתי, שהוא לא מתגלגל, הוא רק מחליק. הוא רק נע, עושה הזזה ולא סיבוב, לא גלגול. כי גלגול עם הזזה זו בעיה מורכבת. כרגע אני לא עושה את זה, אני עושה משהו כזה, אני אצייר לכם. זה המשטח החצי כדורי, אוקיי? תנסו לצייר יפה כמוני. ופה אני שם גוף קטן, שמסתו M, והרדיוס עד כאן נתון לי שזה R, אוקיי? אני ארשום. מסה נקודתית, M מתחילה את תנועתה מפסגת משטח כדורי חלק בעל רדיוס R. אומרים לי, בחרו את נקודת הייחוס לאנרגיה הפוטנציאלית. הכובדית בנקודת המוצא של המסה. אומרים לי, לקחת את מישור הייחוס כאן, איפה שהגוף התחיל את תנועתו. כאן אני מסמן את זה y שווה 0. האם יכול להיות מצב שבו לפי התנועה המתוארת כאן, שהאנרגיה הפוטנציאלית הכובדית תהיה חיובית? שוב אני שואל, האם האנרגיה הפוטנציאלית הכובדית יכולה להיות חיובית בבעיה כזו? לא, למה? כי הגוף הוא יחליק או ימינה או שמאלה, ינוע, הוא אף פעם לא יעלה למעלה, כי אני לא סיפקתי לו מהירות בכיוון הזה, זה לא נתון בשבילה. ואז הוא יהיה מתחת למישור הייחוס, ואם הוא מתחת למישור הייחוס, אז הגובה שלו שלילי. ולכן האנרגיה הפוטנציאלית הכובדית היא שלילית, אוקיי? כי זה גודל יחסי. טוב, אז בואו נשאל. א', מהו השינוי, מעכשיו אני אומר, מה זה שינוי? מה זה דלתא? מה לא מספיק לי? הסופי מינוס התחלתי, השני מינוס הראשון, פיינל מינוס אינישיאל, אנד מינוס סטארט, בגין, כן? זה מאוד חשוב, כי אנשים כל הזמן טועים בזה. השינוי זה לא, שינוי בפיזיקה זה השני מינוס הראשון, אוקיי? אז טוב, זו לא השאלה שלי. השאלה שלי מהו השינוי באנרגיה הפוטנציאלית? לא צריך לרשום כובדית, נכון? כי אין פה קפיץ. כפונקציה של תטא, כאשר הזווית תטא היא הזווית כאן. כאשר
כאשר הגוף מגיע למצב כזה כאן, אוקיי? לגובה הזה, אז הזווית בין הרדיוס לאנך אני קורא לה תטא. אז תטא 0, התטא ההתחלתית למה היא שווה? כשהגוף התחיל לנוע איתה 0, נכון? אם אני מניח שהוא כל הזמן נע צמוד למשטח הכדורי, הוא לא יעשה את זה אף פעם, אבל אם הוא נע כל הזמן והוא צמוד למשטח, אז בסוף הזווית תהיה 90 מעלות. הוא לא יגיע למצב הזה, כן? כי הוא פשוט יעזוב את המסלול לפני שהוא מגיע לנקודת הסוף. למה? נראה היום. טוב, בטאו את האנרגיה הקינטית כפונקציה של תטא. בבריאות. ושואלים אותי גם, חשבו את התאוצה הרדיאלית והמשיקית גם כפונקציה של תטא. מה אמרתי פה? 3? זה ג' כן? יש לי עוד סעיף ד', אני אעשה אותו אחרי שאני עושה את אלה. מוכנים? עוד לא. אוקיי. לשים לב, אנחנו מבינים מה המסלול, כן? הגוף מתחיל לנוע מכאן, אז אני הנחתי לצד הזה, אז הוא יעשה את המסלול הקשת הזו, כאן, מכאן לכאן, בזווית תטא. כשהגוף מגיע לכאן, הוא שינה את הגובה שלו, מהאפס או גם מהתחתית או הרצפה שיש לי בבעיה. עכשיו אומרים לי, חשב את השינוי באנרגיה הפוטנציאלית. זה אומר מהו דלתא U. כאשר דלתא U זה U2 מינוס U1. U2 זה כאן ו-U1 כאן. עכשיו U זה MGH או MGY. וה-H וה-Y מחושבים מהציר X שלנו, שזה כאן. אוקיי? לכן אני מחפש את הגובה הזה. מסכימים? אני מחפש את ה-H מכאן לכאן. האנרגיה הפוטנציאלית התחלתית למה היא שווה? 0. למה? כי הוא היה נמצא על מישור הייחוס. לכן שם אין לו אנרגיה פוטנציאלית. כי הוא נמצא על מישור הייחוס. עכשיו הוא מתחת למישור הייחוס ב-H. אז אני מחשב את ה-H הזה וכופל את זה ב-MG. זה נותן MGH. ואז אני מחסיר את ה-MGH כאן מינוס ה-MGH כאן. אוקיי? אז בואו נעשה את זה כאן. פתרון. דלתא U זה שווה ל-U2 מינוס U1. אוקיי? וזה שווה ל-U2 מינוס 0. זה שווה ל-U2. עכשיו, לחשב את U2, אני צריך לעשות MGH. עכשיו, מה זה MGH? אני לא רוצה לחזור ללוח שם, אז אני אעשה את זה מהר, אתם לא חייבים. ואני מחשב את הפרש הגבהים מכאן לכאן. אוקיי? לשים לב שאם כאן המרחק מכאן לכאן זה R, כי זה הרדיוס, ומכאן לכאן זה גם הרדיוס, נכון? אז כמה שווה המרחק מכאן לכאן? כאשר הזווית כאן היא תטא. אוקיי? לשים לב שכאן יש לי משולש ישר זווית, אז הגובה הוא שווה ל-R כפול קוסינוס תטא. אז זה R קוסינוס תטא. לכן כאן ה-H שווה למה? R מינוס R קוסינוס תטא. אוקיי? אז זה המרחק מכאן לכאן או מכאן לכאן. זה הגובה. עכשיו, בחישוב שלנו, דלתא U, זה שווה ל... אמרנו, אני לוקח את זה שלילי, כי זה מתחת למישור הייחוס, אז זה מינוס MG כפול R כפול 1 מינוס קוסינוס הזווית תטא. זו התשובה לסעיף א'. כן. לא, הוא מתחיל ממנוחה.
הוא כאן משוחרר ממנוחה. עכשיו כאן זו נקודה חשובה שאני אדבר עליה גם היום. הנקודה הזו אני מגדיר אותה כנקודת אי יציבות. הנקודה הזו היא לא יציבה. אני שם את הגוף כאן, הוא לא יישאר כאן. טוב, משטח חצי כדורי, כשאני שם גוף שיש לו ממדים ויש חיכוך, אז הוא יישאר במנוחה בגלל החיכוך הסטטי. אבל כשאני שם כאן ממש גוף נקודתי, אוקיי? אז הוא צריך להחליט אם הוא ייפול לכאן או לכאן. אז זה נקרא שיווי משקל שהוא לא יציב. לעומת המצב ההפוך, אם הייתה לנו כערה, ואני שם גוף כאן, לא משנה לאן אני אזיז אותו, אני אדחוף אותו, הוא פשוט יחזור תמיד לאותה נקודה. אבל כאן כשאני דוחף אותו קצת, או שמאלה, הוא פשוט יעזוב לאין סוף. נכון. כאן יש רק אנרגיה פוטנציאלית. אוקיי. סעיף ב', בב' אומרים, בטאו את האנרגיה הקינטית כפונקציה של תטא. אנרגיה קינטית. ואז כאן אני נעזר בחוק בפיזיקה שלמדנו, שזה חוק שמורה אנרגיה. אוקיי? אז בואו נרשום, אני רושם כאן זה א' וב', אנחנו למדנו ש-U1 מינוס U2 ועוד WNC זה שווה ל-EK2 מינוס EK1. אני רושם את החוק או משפט עבודה אנרגיה בצורה הזו כי זה כללי, כי זה כולל את הכוחות הלא משמרים. עכשיו בשאלה שלנו כאן אמרו, בשאלה אם שמתם לב שהמשטח הוא חלק, זה אומר שאין חיכוך. אבל לשים לב שיש עוד כוח שהוא לא משמר, אבל במקרה כאן עבודתו היא אפס, שזה הנורמל, אוקיי? כשהגוף נמצא כאן למשל, הוא מרגיש את הנורמל מאונח למשטח ועובר במרכז, העבודה המבוצעת על ידי ה-N שווה לאפס. אוקיי, לכן WNC שווה לאפס. אז מה נשאר לנו כאן? U1 מינוס U2, חישבנו את זה, נכון? U1 מינוס U2 זה מינוס דלטה U. מינוס דלטה U זה כל זה, אבל בלי המינוס. אתם איתי? דלטה U שווה למינוס MGR 1 מינוס קוסינוס. אז מינוס דלטה U, שזה U1 מינוס U2, זה כל זה בלי המינוס. אז אני פשוט אציף כאן, במקום U1 מינוס U2, MGR כפול 1 מינוס קוסינוס תטא, זה שווה ל... בנקודה כאן, יש לחלקיק אנרגיה EK, 2, אוקיי? EK 2, ופה EK 1 למה זה שווה? שווה 0. אוקיי, הוא משוחרר ממנוחה. לכן EK 2 זה EK 2, שזה EK מינוס 0. לכן פה אני קיבלתי את האנרגיה הקינטית של הגוף כשהזווית היא תטא. תציבו תטא שאתם רוצים במסלול, אתם תקבלו את האנרגיה הקינטית. אז זה הביטוי. כן. אתה יכול גם לומר שזה בגלל שהעבודה שווה לאפס. העבודה שווה לאפס של איזה כוחות? של הנורמל והריכוז. נכון. זה בעצם מאפס את WNC. כן. אז האנרגיה המכנית נשמרת. מי רוצה להגיד לי, למה שווה סך כל האנרגיה המכנית בבעיה הזו? בכל רגע, למה שווה אנרגיה מכנית? יפה מאוד, למה? מי אמר אפס? אוקיי, מצוין. למה? כי הוא מתחיל מכאן, ממנוחה, אפס, והגובה אני בחרתי אותו כאן שיהיה אפס. זה בסדר גמור שהאנרגיה הכוללת של החלקיק תהיה אפס, זה לא אומר שהוא לא ינוע, הוא ינוע ויהיה מרוצה מאוד. זה אומר שהאנרגיה הקינטית היא תמיד תהיה חיובית, והאנרגיה הפוטנציאלית תהיה שלילית. אני עכשיו עומד כאן, האנרגיה הכוללת שלי היא שווה למספר שהוא שלילי או חיובי או אפס. עזבו מזה שאני טוב. תגידו אם זה שלילי או חיובי. למה? כי אין, טוב, עזוב. אז אני אצא מהאולם, בלי במה. כל גוף שהוא קשור לכדור הארץ, האנרגיה שלו היא שלילית. למה? הסיבה היא כי הוא קשור. כי אני אגיע גם לנושא הזה אחר כך. אז מה שאני מנסה להגיד לכם כאן, שאנרגיה של גוף, אם היא שלילית או אפס או חיובית, זה לא אומר אם הגוף נע או לא.
אוקיי? זה אומר רק על הסכום של שתי האנרגיות, קינטית ופוטנציאלית, זה שווה לשלילי או אפס או חיובי. אם זה אפס, כמו במצב שלנו, זה אומר שבכל רגע יש אנרגיה קינטית חיובית והיא תמיד תהיה חיובית, אבל הפוטנציאלית היא שלילית, חייבת להיות שלילית. ועל זה אני דיברתי בתחילת השאלה. שאלתי אתכם, האם האנרגיה הפוטנציאלית יכולה להיות חיובית? ואתם עניתם לא. אתם איתי, נכון? אוקיי, יופי. בואו נמשיך. עכשיו בסעיף ג' שואלים על התאוצה הרדיאלית והמשיקית. בואו נתחיל ברדיאלית. מה הנוסחה לתאוצה רדיאלית? AR, למדנו את זה. AR, אוקיי? כן. זה סיגמה F. אז התאוצה לחלק את זה ב-M, אז זה פשוט V בריבוע חלקי R, בדיוק. נכון? זה הגודל של התאוצה הרדיאלית, V בריבוע חלקי R. זו התאוצה בכיוון המרכז. טוב, R, יש לי אותו מהשאלה. זה הרי זה תנועה מעגלית, נכון? מה שהוא עושה, כלומר, על מעגל. וה-V בריבוע, מאיפה אני מביא אותו? יפה. אז כאן, אני משתמש ב-EK שווה חצי MV בריבוע. לכן, זה שני EK חלקי MR. שוב, התאוצה היא V בריבוע חלקי R, ה-R נשאר כאן, וה-V בריבוע זה שני EK חלקי M, מסכימים? ואז במקום EK אני מציב את זה. אוקיי? אז AR כפונקציה של תטא, זה שווה 2 חלקי MR כפול EK שזה MGR כפול 1 מינוס קוסינוס תטא. MR, MR, אז התאוצה הרדיאלית AR של תטא, זה שווה לשני G, כן, כפול 1 מינוס קוסינוס תטא. אוקיי? אני, מה אני מציב בהתחלה כדי לבדוק? בהתחלה, מה הזווית הייתה? אפס. תציב אפס. לא. זה אחד. מצוין. אחד מינוס אחד זה אפס, זה נותן AR שווה אפס. בהתחלה לא הייתה לו תאוצה רדיאלית. למה? כי הוא לא היה נע. כאילו, הוא התחיל משם ממנוחה. אז התאוצה הרדיאלית ההתחלתית היא אפס. אז זה מתאים גם מה שאנחנו רואים או מה שנתון בשאלה. אז זה הביטוי לתאוצה הרדיאלית. מה שנשאר לנו לעשות זה תאוצה משיקית. אז התאוצה המשיקית, אני אסמן את זה AT, אוקיי? אם יש שאלות לשאול. אז כדי למצוא את התאוצה המשיקית, מה שעושים בדרך כלל מציירים את שקול הכוחות, בודקים את סך כל הכוחות, השקול של הכוחות בכיוון המשיקי, משווים את זה ל-MA. מחלקים ב-M, מקבלים את AT. אוקיי? בבעיה שלנו כאן, זה המשטח, אוקיי? כשהגוף נמצא כאן, זה לא המשטח. אני אעשה ציור יותר טוב. אוקיי? ופה, תגידו לי איזה כוחות פועלים על הגוף? אז יש את הנורמל N, וכאן למטה, MG, ועכשיו אני צריך לפרק את כל הכוחות, כך שרכיב אחד לעוד חמישיק, כי שאלו אותי על משיקית, והרכיב השני חייב להיות מה? רדיאלי, כי הוא ניצב למשיקי. נכון? רדיאלי ניצב למשיקי. אז כאן יש MG כפול סינוס תטא, וכאן זה נותן MG כפול קוסינוס תטא. זה כמו לפרק כוחות על מישור משופע. אוקיי? על מדרון. אז אתם רואים ש-AT שווה ל... טוב, אני אומר ככה, סיגמה FT חלקי M, שקול הכוחות בכיוון המשיקי, שזה שווה ל-MG כפול סינוס תטא חלקי M. זה שווה למה? G כפול סינוס תטא. זו הפונקציה שמתארת לי את התאוצה המשיקית. ושוב אני בודק את התטא שווה 0. תטא שווה 0 זה נותן תאוצה משיקית 0. בהתחלה הייתה 0.
כן. אתה יכול להסביר למה חילקת ב-M? פה? כן. לפי החוק השני של ניוטון, סיגמה F שווה ל-M כפול A. אז A זה סיגמה F חלקי M. עוד שאלות? אוקיי, אז עשינו א', ב', ג', ואיך שאני אמרתי, יש עוד סעיף שאני רוצה לעשות. הסעיף שאני רוצה לעשות עכשיו, בנתונים האלה, אני רוצה שתחשבו לי באיזו זווית תטא הגוף מתנתק מהמסלול, עוזב את המסלול, קופץ מהמסלול. עכשיו, בואו נגדיר ביחד מהו התנאי לכך שגוף יהיה או יישאר צמוד לגוף אחר או למשטח. יפה. הכוח שמגדיר לי מגע בין שני גופים זה ה-N. עכשיו הכוס החד פעמית הזו, הקרטון הזה, נוגע בשולחן, יש כוח N בין הקרטון לשולחן שהוא לא אפס. עכשיו ברגע שאני מרים את זה למעלה, מתחיל להפעיל עליו כוח למעלה, אבל הוא עוד לא עלה למעלה. אבל זה עומד לעזוב, ברגע שהוא מתחיל לעזוב, אז זה מוגדר על ידי הדרישה N שווה 0. ברגע שאני הרמתי את זה למעלה, אוקיי, אני לא מגדיר N שלילי. N יישאר 0. כל עוד N מגע בין הגופים, או בין גוף למשטח, N שווה 0. השאלה הזו מופיעה בהרבה מקומות, בהרבה שאלות. שואלים, באיזו זווית הגוף עוזב את המשטח? אוקיי? אז אתם דורשים באותה נקודה N שווה 0, אוקיי? אם אני מחזיר את הגוף ואני דוחף אותו יותר למטה, כן? זה אומר שה-N שפועל עליו יגדל, כי הוא צריך גם להתנגד לכוח שלי, אוקיי? טוב, בואו נעשה את הסעיף הזה. אוקיי, אז בואו נמשיך. סעיף ד', אני רושם את זה כאן. חשבו את הזווית תטא אפס, אני קורא לה, בה יעזוב הגוף את המשטח הכדורי. אני אעשה ציור יותר גדול כדי להבין את זה. ואני רוצה להניח שבנקודה הזו כאן הוא עוזב את המסלול או את המשטח. כאן זה המצב ההתחלתי, זה האנך, זה המצב של תטא שווה לאפס, וזה המצב של תטא שווה ל... תטא אפס, נכון? זה מה שאני רוצה לחשב, את התטא אפס הזו, שבה ה-N הופך לאפס. אז דרישה, אני אומר כאן, N שווה אפס בזווית תטא שווה לתטא אפס. זה מגדיר לי את העזיבה של הגוף למה. מתי הוא עוזב את המסלול או את המשטח? כשאין שווה לאפס. אז בצבע אחר, אני רוצה לצייר לכם את הכוחות. למה? כי יש לי פה N, אז אני צריך לרשום את הכוחות. כאן זה N. אני עשיתי את זה לפני זה, אבל אני אצייר לכם שוב. זה MG, ופה אנחנו קיבלנו שזה MG כפול סינוס. לשים לב שהזווית כאן היא שווה ל... את האפס, רואים באדום? כן, מתחלפות, אוקיי? ופה, הרכיב הזה זה MG כפול קוסינוס תטא אפס. בזה אני פירקתי את MG.
מה אני יכול לרשום? אני יכול לרשום ש סיגמה F בכיוון המרכז, בכיוון המרכז, זוהי בעיה בתנועה מעגלית. איך אנחנו פותרים אותה? אני רושם את הכוח שפונה למרכז חיובי, ומה שיוצא מהמרכז החוצה זה שלילי. אז כאן זה MG קוסינוס תטא 0 מינוס N, שאנחנו דורשים שהוא יהיה 0. זה שווה לי מה? לא. הוא מאיץ בכיוון הזה. כי זה תנועה מעגלית. זה MA וזה MV בריבוע חלקי R. אוקיי? אז זה MA R. AR שאנחנו מצאנו מקודם. אוקיי? טוב, זה שווה M כפול AR. מה זה AR? מצאנו את זה מקודם. אז זה שני G כפול 1 מינוס קוסינוס תטא. ואני זורק את ה-N, כי זו הדרישה שלנו. ואז אני מקבל ש... 3 MG קוסינוס תטא 0, זה שווה לשני MG. כן, ואני העברתי את ה... אחרי שאני פותח את הסוגריים, מעביר לי כאן. MG, MG, ולכן קוסינוס תטא 0, אתם רואים, בשאלה הזו לא היו מספרים, נכון? אבל הזווית היא מספר בסוף. היא לא תלויה במסה, היא לא תלויה ברדיוס, אוקיי? אז קוסינוס תטא 0 זה שווה לשני שליש. ואם הזווית היא שני שליש, אז זה 41 או 48, אני לא זוכר. זה בערך 48 מעלות. אז בזווית 48 מעלות בערך, כן? מהאנך הוא עוזב את המסלול. תנשמו 20 שניות ואז אני שואל משהו. רוחמה? אתם לא רוצים לנשום, כן. אוקיי. כל עוד הגוף נמצא על המסלול, אז יש N שהוא לא 0. כי הוא לוחץ על המשטח. מתי הוא עוזב? כשאין יותר מגע ביניהם, אין יותר כוח, אינטראקציה ביניהם. אין פעולה ותגובה, N ו-N tag, לפי השלישי של ניוטון. אני מגדיר את זה כ-N שווה 0. צריך לזכור את זה. ולאט לאט, תראי שאלות כאלו בתרגיל בית, או גם בתרגיל אחרי זה גם, תקבלו בעיה דומה. ואת תביני את זה יותר. מה שטוב, כן. למה זה דווקא שווה ל-AR? כי זה שקול הכוחות בכיוון המרכז וזה תנועה מעגלית. בתנועה מעגלית, שקול הכוחות בכיוון המרכז זה MV בריבוע חלקי R. זה מה שלמדנו מקודם בתנועה מעגלית, כן? התאוצה הרדיאלית. אוקיי? את רואה ש-N ו-MG קוסינו זה לאורך רדיוס. רדיאלי. כן. אני? כן. אין ש... איך זה נהיה שלוש? מה אמרת? פה זה שני MG כפול אחד, מינוס שני MG קוסינוס. מינוס שני MG קוסינוס מעביר לי כאן זה שלוש. הייתה גם שאלה כאן. זו תטא אפס. נכון, נכון, סליחה. פה זה אפס, נכון. טוב, מה רציתי לשאול? יש לכם רעיון מה... על מה, מה אני מתכוון לשאול? האם זה מה שאנחנו נראה במציאות? אני עכשיו מביא משטח חצי כדורי, ויש במעבדה, בפקולטה לפיזיקה, יש משהו כזה. מביא משטח חצי כדורי. יפה מאוד. אוקיי. אז אני קיבלתי זווית 48, בלי חיכוך. האם, בוא, אני אשאל אחרת, מה אתם מצפים? שאם יש חיכוך שזו המציאות, הזווית תגדל או תקטן, התטא אפס? תגדל. המשטח יחזיק את הגוף יותר, לזווית גדולה יותר, עד שהוא מתנתק מהמסלול. אוקיי? ואפשר לחשב את זה אם נתון לי כוח חיכוך פונקציה יפה, שאני יכול לעשות את העבודה שלה כדי לחשב את המהירות. אבל לא צריך להסתבך. אוקיי? אני רק רציתי שתשימו לב לזה שאם יש חיכוך, אז הוא ינוע יותר על המסלול. אוקיי? עד שהוא עוזב את המסלול. טוב. הפסקה.